קודם כל, תודה. אז קודם כל, אני רוצה להגיד משהו לגבי... אני הייתי פה, למרות שהגעתי מאוחר, אני מ-9 בדיון, עמדתי היום 4 שעות בדרכים. אז אני ככה שמתי לב לאורך כל הדיון שמדברים הרבה, גם אגב בדוח של הממ"מ וגם פה בדיון, על מספרים, כמה בחינוך המיוחד, כמה בשילוב, ויש פה הרבה דיונים על... חלק נתונים פה נאמרו שיש יותר היום בשילוב, הנתונים של הממ"מ מראים אחרת. לי מאוד חסר נתון הרבה יותר מעניין, תוצאות, מה קורה בסוף בפועל לאותם ילדים שמגיעים לשילוב, והאם הם מקבלים את המענה, והאם הם מקבלים את אותם תוצרים. אני יכולה להגיד מניסיון אישי, שני ילדים שלי שהיום בחינוך מיוחד, ואחרי שאני חוויתי חוויה הפוכה, שהמערכת ניסתה להתעקש איתי להשאיר ילד בשילוב, והגענו למצב שבכיתה ה' ילד לא ידע קרוא וכתוב. ואני התעקשתי מחזרה להחזיר אותו בכיתה ו' לכיתה קטנה, ותוך חצי שנה ילד למד קרוא וכתוב ואנגלית. זאת אומרת, כל עוד הילד היה בשילוב, לא היו תוצאות. אז צריך גם, מה זה צריך גם לזה? קודם כל צריך לראות האם המערכת של השילוב, האם מערכת החינוך היום יודעת לתת את המענה בשילוב, כי אם בסוף אומרים להורים, ושוב, זו חוויה שאני מכירה אותה גם באופן אישי וגם מהורים שפונים אליי, שוועדות האפיון משכנעות את ההורים, תשאירו את הילד בכיתה רגילה ותקבלו סל אישי, בסוף בפועל הסל האישי הזה הוא 2-3 בקבוצה קטנה בתוך מערכת החינוך, זה לא מספיק. לרגל ההשקה של השתולה ללוקיות למידה הפרעות קשב וריכוז, אני עשיתי מחקר עם חברת גיאוקטוגרפיה שהשתתפו בו משהו כמו 500 הורים, ששאלנו אותם מה מידת צביעות רצונה מהמענה שמקבלים במערכת החינוך, ו-56% מההורים אמרו אנחנו לא מרוצים, הילד לא מקבל מענה ואנחנו מוסיפים כסף באופן אישי. זאת אומרת, מעל 50% מההורים אומרים המערכת לא נותנת לנו את המענה. אז לפני שאנחנו מדברים על מספרים כמה בשילוב וכמה בחינוך המיוחד, אנחנו צריכים לוודא שהשילוב, ונאמר פה, נותן את המענה. ואני פניתי אגב כבר לפני שנה, אני הרמתי דגל אדום פה בוועדה, שהקורונה והלמידה מרחוק החמירה את המצב. הילדי שילוב במצב היו הכי קשה, כי החינוך המיוחד עבד, והילדי שילוב נאלצו ללמוד מהבית, שזה היה קשה לכל התלמידים, אבל בטח בטח לילדים שיש להם קושי. ואני לא קיבלתי את המצב, זאת אומרת, לא הייתה תוספת תקציבית. אני כן מבקשת עכשיו מיור הוועדה לקראת הדיונים על תקציב השנה הקרובה, כן לוודא שיש איזשהו מענה של שעות שילוב נוספות, כי יש פה פער שילך ויגבר אם אנחנו לא, אם לא נדביק אותו. נושא נוסף שאני רוצה להעלות ועוד לא נאמר כאן, זה בעיה של מספר כיתות החינוך המיוחד בפריפריה ובמועצות האזוריות. יש מעט מדי כיתות. אני יכולה להגיד לכם שבמועצה שבה אני חברה מסגב, כיתות החינוך המיוחד הן תלת שנתיות. זאת אומרת, לומדים שם ביחד ילדים בכיתה ג' ד' ה' או ד' ה' ו'. זה לא סביר, זה לא אפשרי, וגם בתוך התלת שנתי יש מנהד רחב של בעיות. זה לא כיתות הטרוגניות של רק ילדים עם לקות למידה והפרעות קשב. לפעמים שמים ביחד ילדים, מה זה לפעמים? יש עכשיו כיתה שיש בה ילדים עם הפרעות, עם בעיות רגשיות ובעיות תקשורת ובעיות קשב. המורה, משיחות שהיו לי עם המורות האלה, הן פשוט לא מסוגלות לספק את המענים לילדים, הן רק נמצאים באיזושהי הישרדות. גם זה צריך לשים לב, שהוועדות לא רק אומרות יש לי מספר כיתות, מספר ילדים בכיתה, אלא באמת להבטיח שהכיתות האלה בסופו של יום יוכלו להתנהל. כיתה הטרוגנית שיש בה ילדים עם מנעד רחב של בעיות, זה לא משהו שהוא אפשרי בסוף לספק את המענים. אני עוד... אחרי, אני חייבת לומר גם כן, אחרי מספר דיונים עם מספר הורים, ואחרי מצב שציירו לי שלפעמים יש בכיתה אחת ילד עם הפרעת קשב, ילד עם אלרגיה, ילד כזה. ילד עם בעיית התנהגות שהוא משתולל ונסוך. לא, ממש יושבות איזה 4-5 סייעות בכיתה אחת, יושבות עם הטלפונים וככה כאילו נמצאות בשיעור, כאילו באיזושהי השגחה מרוחקת. ההורים לא יכולים לדבר איתם, להבין כאילו, אסור להם כאילו ליצור איתם קשר ישיר כדי לבדוק מה המצב של הילד גם כן בתוך... יום הלימודים. ואני אומרת כאילו איזה תקציב מבוזבז, אם למה אי אפשר להביא, וזו חקיקה שאני עובדת עליה כרגע בעניין הזה, להביא מחנכת נוספת שעברה הכשרה לחינוך מיוחד, להפרעות קשב וריכוז, להפרעות שונות, ומחנכת שעובדת ביחד עם אותה מחנכת, במקום 4 סייעות
אוקיי? ויודעת לתת לילד גם אמא הוא עם אלרגיה, היא משגיחה, היא נמצאת ביחד עם המחנכת ונמצאת ביחד עם הכיתה כל היום. אם פתאום יש איזה בעיה, היא יודעת להוציא שנייה ילד אחד, לטפל בו רגשית, להרגיע אותו, לעשות אותו איזה סיבוב, כאילו משהו, להחזיר אותו אחר כך חזרה לכיתה. אם יש איזה קושי בלמידה, היא יכולה לעבור בין שני תלמידים, לעזור להם במתמטיקה והכל, כלומר, לעשות איזשהו סוג של ניהול משאבים נכון, שהארבעה סייעות האלה, תחשבו מה זה שתי מחנכות בכיתה, אחת מהן מומחית לחינוך המיוחד, ויודעת לתת לאותם ארבעת הילדים בעצם את אותו טיפול, נקרא לזה פרטני, אבל עדיין בצורה יותר כללית, לאותו הילד. אני רוצה להגיד לך שזה מעבר לתקציב, כי כשאת שמה ילד עם הפרעות קשב קשות, ולידו ילד עם בעיות התנהגות, שזה משתולל וזז, וזה צריך את השקט כדי ללמוד, זאת אומרת, גם העוד סייעת או עוד מחנכת לא יעזרו, צריך להבחין בין בעיות שונות ולעשות כיתות. אני כל הזמן נותנת את הדימוי הזה, אני מצטערת אם הוא לא נעים, אבל זה הדימוי היחיד שיש לי, זה כמו שאנחנו עושים פח מחזור, זכוכית, פלסטיק, נייר, ואז בסוף מחברים את כולם ביחד. אז בשביל מה עשיתם את האבחונים? אז בשביל מה זיהיתם את הבעיות אם אתם בסוף שמים אותם ביחד? אבל זה סותר מה שאמרת. אפשר לדבר. בדוגמה אישית, שבכיתה קטנה זה כן הצליח. לא, זה לא הצליח. לא, אבל לא, אז רגע. בכיתה קטנה הרי זה מגוון של קשיים. לא, אבל זה תלוי בכיתה. כשהוא היה בכיתה של ילדים לקויות למידה זה הצליח. כשהוא היה בכיתה הטרוגנית שבה היו כל מיני בעיות, למה אמרו לי להוציא אותו? הוא נכנס לכיתה קטנה ואז אמרו לי להוציא אותו כי הכיתה הייתה כל כך הטרוגנית שהוא לא הצליח. ואז הוא יצא לחינוך הרגיל וגם בחינוך, בקיצור, זה בסוף עניין של מזל. אני לא רוצה להיכנס שוב לבעיות אישיות, אלא עצם זה שאני שומעת ממורה, מורה לחינוך מיוחד שיושבת בכיתה עם שלוש, עם תלת שנתי, אומרת לי יש לי פה ילדים בכיתה ג' עם לקויות למידה שעוד לא למדו קרוא וכתוב, וילדים בכיתה ה' שאני כבר צריכה להכין אותם אוטוטו לעבור לחטיבה, והפערים הם נורא גדולים, וגם לקויות שונות. עכשיו רק נושא אחרון, דיברו פה קודם על נושא האבחונים, שגם יש היום את הבעיה שהמערכת לא מכירה, הורים באים עם אבחונים ביסודי והרבה פעמים המערכת לא מכירה בזה, כי היום יש אינפלציה באבחונים והכל. אז אני רק רוצה לציין שאחד הדברים שאני עובדת עליהם כרגע ביחד עם ארגונים, עם ניצן ועם מגדל, זה הצעת חוק של מי הוא מאבחן מוכר, שגם נגדיר ביחד מי יכול לאבחן, אבל זה חייב להיות בשיתוף מערכת החינוך שהם גם יכירו באבחונים האלה. כי היום הורים מוצאים הרבה מאוד כסף על אבחונים, באים למערכת והמערכת אומרת, אוקיי, אז אנחנו רואים בזה המלצה, אנחנו לא חייבים לקבל את האבחון, כי רק מכיתה ט' ומעלה מקבלים אבחונים. אז יש פה באמת הרבה מאוד נושאים, אני רוצה רק לזקק אותם. קודם כל לוודא שאנחנו רואים שהשילוב הוא אמיתי ולא שעתיים בשבוע לעשות משהו על הדרך, אלא להגדיל משמעותית את שעות השילוב, לוודא שבתקציב הבא, יו"ר הוועדה, אני ממש אשמח אם את תתגייסי לטפל בזה, שבתקציב הקרוב אנחנו נוודא שסל השילוב גדל משמעותית, ולהבטיח שהכיתות הן כיתות אמיתיות והומוגניות ולא כיתות כל כך מגוונות. תודה.